תשמע, אני לא יכול, אני צריך כסף, אני חייב לעבוד בשבת. תגיד לי, אתה רציני? איך אתה מוכר את אבא שלך בשביל כסף? בכל נפשך ובכל מאודיך, אח שלי, יש לך קשיים בכל מידה שהוא מודד לך גם במידת פורענות, תעמוד. זה לא קל, אתה יודע למה זה לא קל? כי אין אמונה. אבל אם יש אמונה ויודעים שיש מישהו מחזיק במושכות, ומי שמחזיק במושכות זה אבא שלי, והוא עושה את הכל לטובתי, הפה סגור, לדבר אסור. האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. שתוק, אל דבר, תגיד לו תודה. הווה מודה לו על כל מידה ומידה שמודה לך, הווה מודה לו ממאוד מאוד. מה מברכים בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה על בן אדם שנפטר? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, דיין האמת. ברכה, אבא שלו מת ומברך, דיין האמת. אומרת הגמרא, צריך לברך על הטובה, כשם על הרעה כשם לברך על הטובה. שואלת הגמרא, מה זה על הרעה כשם שברך על הטובה? כשם? אומרת הגמרא, כמו שעל הטובה אתה מברך בשמחה, תברך על הרע בשמחה. ברוך אתה השם, אלוקינו. תגיד לי, אתה רציני? אבא שלומד, ברוך אתה, אתה מאמין שהשם עשה את זה? אתה מאמין שהוא טוב ומטיב? אתה מאמין שהוא רחמן יותר ממך? אז סתום את הפה שלך. אתה יודע מה אתה עושה, אני לא מבין כלום על מה שעולה. אני עושה שמע ישראל, אני שם אצבעות על העיניים, למה להגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, העיניים שלי סגורות, אני לא מבין כלום. אני בעצימת עיניים הולך אחריך, כי במילא אני לא מבין אותך. אני הולך אחריך, מושכני אחריך, נרוץ אחרי אדוני אלכו כערי ישאג. אני אחריך. זו נקראת אמונה. זו נקראת, רבותיי, אהבה. שלא נתתי לעצמי איזה גבול ש... תשמע, עד פה, אבל אל תגזים. תשמע, אני דתי, אבל אתה יודע, דתי, לדעתי, אתה יודע, אל תגזים. לא. אני הולך עד הסוף. בונו של עולם, אני אוהב אותך. ומה שאתה תבקש ממני זה יהיה קטן בעיניי.